שלום, אני אגר וניקוב בן חמו. אני הולכת להכין גרסה טבעונית מהממת לתבשיל פלור או שפלור, בוכרי וזבקי. וזה קלה קלות. אני מתגנת בצל אחד במחוות שישתלב יחד עם הפטריות, ועוד ארבעה בצלים בסיר שבו התבשל כל התבשיל. שטפתי מראש אורז בסמטי והשרתי אותו במים רותחים. פטריות, יש לנו פה שלוש סוגים, שימאג'י, פטריות יער ושמפניון, רצועות גזר, בערך 10 גזרים, חומוס או מקופסה או שבושל מראש, וראשי שום נקיים ושטופים. את האורז שוטפים טוב ואז משרים אותו משהו כמו רבע שעה 20 דקות במים רותחים, ושופכים את המים שיצא ממנו כל העמילנים. כשהבצל מתחיל להשכים, אני שופכת חצי מכמות הגזר ונותנת להם יחד כמה דקות. אני מסדרת בתחתית את ראשי השום שיהיו מכוסים במים והתבשלו היטב, ואת יתרת החומוס שלנו. אני מכסה את כל התבשיל במים עד גובה החומוס. מבחינת טיבול, בערך כף מלח כרגע, פלפל שחור, כל אחד לפי הרמה שהוא אוהב חריפות, כורכום, בערך חצי כף, כף פפריקה, פפריקה חריפה גם אפשר, כפית, חצי כף, כמון בשפע, גם שתי כפות לא הכעסו, וזה מצרך שצריך להכין מראש, זה זרעי כמון שהם לא תכונים, גם בערך כף, כף וחצי, זה הכל. אני מערבב את הכל, אבל שים לב שהשום נשאר מתחת לנוזלים ולא יצא, שהוא יתרכך, גם אם צריך לחסות אותו קצת. אני סוגרת את התבשיל לחצי שעה שהשום מתרכך, ואחרי חצי שעה אנחנו נוסיף את האורז עם הגזר. הוספתי שתי כפות מלח לאורז, אפשר גם כמון שיהיה לו צבע יפה, ואני מכסה את האורז בערך סנטימטר מעל הגובה, סוגרת את המכסה ונותנת לאורז בערך רבע שעה לפני שאני בודקת. אני מוסיפה את כל הפטריות לבצל שטיגמתי ומכניסה את אותם תבלינים ששמתי בתבשיל שלנו, רק בכמויות קטנות יותר, מלח, כמון, פפריקה, כורכום ופלפל שחור. חשוב לא לטגן הרבה, רק עד שהריח והתבלינים נמסים, שהפטריות לא יאבדו את הקריספיות שלהם. עם כף עץ ארוכה אני בודקת שאין לי נוזלים בתחתית של הסיר. אפשר לעשות קצת חורים. וברגע שזה יבש, אפשר להגיש. פשוט, בריא, טעים. ולא צריך להתעלל באף בעל חיים. הם מסכנים, צורכים, אפשר להניח להם בשקט. סבבה? קצת להתאמץ ולהעביר את זה הלאה. שההורים, המשפחה... תראו, חופשי אצלי, תמיד. הורים, משפחה, חברים, עבודה, כולם תראו להם, יש אופציה. להניח לבעלי החיים בשקט. יאללה, בתיאבון.